הבורא עולם מסתכל כאן על 7 מיליארד אנשים, יש 2 מיליון סוגים בעלי חיים, יש מאות מיליארדים של פרפרים, יתושים, פילים, שפנים בכל העולם, גויים, יהודים, כוכבים, גלקסיות, עד כל מושגח אצלו בכל שנייה. ואם דבר אחד קטן הוא יאבד עליו שליטה פעם אחת, כל העולם נחרב. כשאדם מבין את גדלות הקדוש ברוך הוא, מבין מה זה הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יש לו זמן להתעסק בפרעוש כמוני, זה נראה דבר שלא נתפס בשכל. גלקסיות, מיליארדים של גלקסיות, כוכבים, מערכות שלמות של כוכבים ענקיים פי 1000 מכדור הארץ כל אחד ומעלה, והכל זז, וכל העולמות, ועולמות עליונים, ושבעה רקיעים, ומלאכים, ואני הפרעוש, אכפת לו איך הנחתי תפילין ומה יצא לי מהפה ואיך אני מתלבשת וכו'. זה דבר שקשה להקל אותו. אבל מה, עם התורה אפשר להתווכח, זה מכתב רשמי מהקדוש ברוך הוא, וזה ככה כתוב. אם הספר הזה, תורה מלשון הוראה, באמת ניתן על ידי זה שברא אותי, באמת ניתן על ידי זה שנותן לי חמצן כל יום, באמת נברא על ידי זה שמפרנס את העולם, זה שמספק לכולם אוכל, וזה שמזווק זיווגים ומביא ילדים, והוא שולט במחלות כמו שהתורה אומרת. כתוב בתורה, אני השם רופאיך, את המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. רואים שמי שמביא לנו את המחלות זה הבורא, ומי שלוקח אותם זה אך ורק הוא. נכון? הוא משתמש ברופאים, הוא משתמש גם בחשמלאים, הוא משתמש בחיילים, בטייסים, בכל מה שיש בעולם. אבל מי שולט, מי הסוויץ' הראשי, זה אך ורק הוא. מיליון רופאים לא יעזרו אם הוא לא רוצה שהאדם יחיה. ואם הוא רוצה שהאדם יחיה, הרופא הכי מצ'וקמק בעולם פתאום יצליח. למה? כי ככה הוא רצה. ובני אדם גדולים ככל שיהיו, לא יכולים להשפיע על הבריאה ללא רשותו. אין דבר בעולם, אפילו איך עלה ייפול מהעץ, אם ייפול לצד ימין או ייפול לצד שמאל, זה משפיע על כל הבריאה. כל יצור בעולם, אם תתבונן בו טוב, תתפעל מגודל הדבר. אומרת לך התורה, מותר האדם מן הבהמה עין. אין לך שום יתרון על בעלי החיים. מלבד מה? דבר אחד רק. מלבד הנשמה הטהורה, הישות הרוחנית, האנרגיה הרוחנית האלוקית שיש לך בתוך הגוף, זה הדבר היחיד שמבדיל אותך מבעלי החיים. נו, ואז מה? מה ההמשך? מלבד הנשמה הטהורה שהיא עתידה ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. נו, אז מה מיוחד בזה? עדיף היה להיות בעל חיים ולא לתת דין וחשבון, לא? לא נכון. אם תעשה את מה שציוו אותך, תרוויח אין סוף של עונג. אל תסתכל על השלילי ותוותר. בביזנס יש הרבה מכשולים, יש השקעות, יש הרבה עסקי אוויר. אנשים 10 שנים עובדים על איזה פטנט, לפעמים נכשלים בסוף, אז מנסים עוד פעם ועוד פעם עד שמצליחים. כשזה מגיע למצוות מוותרים מראש. למה? כי לא מאמינים. שבעה שבועות לאחר יציאת מצרים עומדים בחג השבועות, מה שנקרא היום חג השבועות, שזה חג מתן תורה. הביא אותנו לכאן כדי לתת לנו תורה, לא כדי חלילה לפגוע בנו. והכל ניסיון. עוד לפני שהתורה ניתנה במלואה, כבר משה מסביר לנו בעצם מה כל תכלית החיים. מה כל תכלית החיים? הכל מאלף עד תף ניסיון אחד גדול. כמובן שיש ניסיון אחד גדול שמחולק למיליוני ניסיונות קטנים. יש הרבה ניסיונות, כל דקה ודקה זה ניסיון. כל צעד ברחוב שאדם עושה זה ניסיון, תלוי לאן הוא הולך. כל פעולה, כל דיבור, כל מחשבה, כל רצון של אדם, כל דבר ודבר האדם נבחן. כמו שנראה, חלק מהדברים שאנחנו אומרים קצת קשה לאנשים לקבל. לפעמים האמת מטרידה בני אדם.
טבע האדם מטבעו שהוא מחפש תירוצים והתחמקויות, להתחמק ממטלות. כולנו היינו בצבא, היינו בבית ספר, יודעים מה זה מטלות. כשיש מטלות כולם נעלמים. אבל כשמדובר במטלות שניתנו על ידי בורא עולם, חוקי המשחק משתנים. כל מה שצריכים בעצם זה שלושה דברים. א', להוכיח שבורא עולם קיים וכל היצירה המופתית הזאת מתוכננת מאלף עד תף בהשגחה מלאה. החלק השני, להוכיח לא רק שיש בורא לעולם וברא אותנו, אלא שנתן לנו תורה. צריכים להוכיח שהתורה שבכתב והתורה שבעל פה הם על ידי זה שברא את העולם. והחלק השלישי והחשוב מכל, אם כך, האם מצאנו אי פעם יצירה ללא תכלית? ראיתם פעם איזה דבר שנברא ללא תכלית? שולחן, מקרן, מחשב, מיקרופון, מצלמה, כל דבר שנברא עד היום, הבורא של אותו דבר החליט קודם כל מה הוא רוצה. אחרי שהוא החליט מה הוא רוצה, הוא החליט איך לברוא את אותו חפץ. כשרואים עולם כזה גדול, מתבוננים בבריאה, רואים שהדבר הכי חשוב בעולם זה האדם. האדם שולט בכל הטבע, בחיות, בחומרי הגלם, בצומח, כל מה שיש בעולם מתחת שלטונו של האדם. אז רואים שבורא עולם ברא פה אדם שהוא הנושא, גולת הכותרת של כל הבריאה. ואחרי שהאדם נברא בעולם, הייתכן שנברא האדם לתוהו, שאין לו תכלית? ועוד יותר, שאלה קצת יותר קשה, הייתכן שבורא עולם שם כאן מיליוני בני אדם בלי לגלות להם מה תכלית הבריאה? לפי גודל היצירה, כך יודעים על גדלות היצרן. לייצר כיסא של $20, לא צריכים להיות גאון, יום-יומיים הדרכה ואתה יודע לייצר כיסא. לייצר וילונות צריך שבוע של אימונים. לייצר מחשב צריך 20 שנה. לייצר ספינת חלל צריך 100 שנה של אימונים ותכנונים עד שעשו ספינת חלל. זאת אומרת, ככל שהדבר יותר מתוחכם, כך אני יכול להישבע שהיצרן היה יותר חכם ויותר בעל יכולת. עכשיו, האם ראינו אי פעם, בכל פינה שבעולם, יצירה שלא היה לה תכלית? האם יש כאן מישהו שיכול להגיד מהיום שהוא נולד ומה שהוא למד וראה בכל החיים שלו, שהוא יכול להחזיק משהו ביד ולהגיד זה נוצר סתם כי בא לאיזה מישהו לייצר את זה? לא היה לזה שום תכלית. מעולם לא מצאנו כזה דבר. אף פעם לא היה כזה דבר. כל דבר שנוצר אי פעם, קדם לו תכנון רב. האם ייתכן שהיצרן שברא את האדם, ברא אותו ללא תכלית? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, האם ייתכן שהיצרן ברא את האדם, כמובן שהוא ברא אותו עם תכלית, יש לו אצבעות, יש לו ידיים, רגליים, שכל, הבנה, זיכרון, כל מיני דברים. אז ברור שלאדם יש תכלית, אבל האם ייתכן שהיצרן ברא את האדם ולעולם לא גילה לו מה התכלית שלו בחיים? אז בשביל מה הוא עשה את זה? אבל הדבר החשוב מכל, מה תכלית החיים? מה בורא עולם רוצה מכל יהודי ויהודי? גם לגויים יש תכלית, גם לבעלי חיים יש תכלית, כל דבר בעולם יש לו תכלית. אבל הדבר הכי חשוב בעולם, כמו שכותב הספר בכבודו ובעצמו, זה היהודי, עם ישראל. לא הרבה יודעים שמבריאת העולם ועד מתן תורה עברו המון שנים. לפי היהדות העולם הוא 5,769 שנים. ומאז שהעולם נברא ועד שקיבלנו תורה, בערך עברו 2,400 שנה עד שנאספנו להר סיני וקיבלנו תורה. תורה בעברית מלשון הוראה. ואחרי שקיבלנו את התורה הבנו בדיוק מה התכלית. בתורה כתוב, אם תיקח את כל תענוגות העולם הזה. מה זה תענוגות העולם הזה? כסף, נשים, אומנות, ספורט, אכילה, שינה, כל תענוגות העולם הזה, תחבר הכל ביחד, של כל האנשים שחיו פה בכדור הארץ מתחילת העולם ועד סופו. כמה זה? 100 מיליארדים.
היום יש 7 מיליארד, דור הקודם היו 4 מיליארד, דור לפני היה 1.5 מיליארד, דור לפני היה אולי מיליארד. תחבר את כולם, יכול להיות 100 מיליארד אנשים חיו פה. תחבר את התענוגות של כולם ביחד במשך 70-80 שנה שאדם חי פה, איזה הר של תענוגות יהיה מפה עד השמיים, כן? תחבר את כל ההנאה שאנשים נהנו מאוכל. כמה הנאה. כל מה שנהנו מנשים, מכל מיני דברים. כל מה שנהנו מכל דבר שאתה רק יכול לחיות. חבר את של כולם ביחד, זה לא ישווה, לא שווה לשעה אחת תענוג של נשמה של יהודי ששמע בכל בורא עולם ועכשיו הוא נמצא בעולם הבא. שעה אחת של העונג שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד ששמע בקולו, זה יותר מכל מה שחיו פה כולם ביחד. איפה זה כתוב בתורה? יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. כל העולם, כדור הארץ הזה, שיהיה כאן 6,000 שנה עם מיליארדים של אנשים ותענוגות והכל, לא יכולים להגיע לשעה של יהודי אחד. אלא מה זה כל תעשיית הבלוף על זה? המפץ, הפיצוץ, מקרה, הכל זה, מה זה כל זה? למה יש כל כך הרבה דחף לאנשים להכחיש את התורה? למה? למה אף אחד לא מנסה להכחיש מילון אבן שושן, מובי דיק, כל מיני ספרים שכתבו עד היום, אף אחד לא מנסה להכחיש. את התורה כולם מנסים להכחיש. למה? כי התורה מחייבת את האדם להשתנות, והאדם לא רוצה להשתנות. רוצה להישאר נואף, גנב, עצלן, רמאי, לעשות את כל הטריקים שבעולם, ולא רוצה להשתנות. לכן מה הדרך הכי קלה? מה, אני אשמור שבת עכשיו? עזוב אותי, מה, אני הולך בחום הזה, אני הולך לבית הכנסת 20 דקות? לא בשבילי. עזוב אותך שטויות, הרבנים כתבו את זה, המציאו את זה, כל אחד בא, המציא משהו, והנה נהיה לך תורה. זה הרבה יותר קל מאשר להגיד, כן, התורה היא אמת, רק מה, אני חי בשקר. אנשים לא באים ואומרים, שמע, התורה אמת, אני לוזר. לא אומרים את זה. מה אומרים? עזוב אותך, תוכיח שטויות, בלוף. אנשים שאני מדבר איתם אומרים לי, תשמע, אני טוב לי איך שאני. אתה תהיה מה שאתה, עזוב אותי איך שאני טוב לי. יש אנשים חושבים שטוב להם. בתורה כתוב, תאמרו כי טוב השם. הדבר היחיד שהוא טוב, מגלה לנו בורא העולם. מי מוסמך לקבוע מה זה טוב ורע? מי? זה שברא את העולם הוא היחיד שיכול להחליט מה נקרא טוב ומה נקרא רע. אם בני האדם יחליטו מה זה טוב, הנה לך מיליון סוגי טוב. היטלר יגיד שזה טוב להרוג יהודים, תינוקות, להכניס אותם לתנור, זה טוב. החמאסניק יגיד את אותו דבר. הסיני יגיד שטוב זה לאכול תולעים חיים. כל אחד יגיד שטוב זה להיות שחקן כדורגל. אחד יגיד שטוב זה לזלול כמו חזיר כל היום. השני יגיד טוב זה לקחת סמים ולהיות בדמיונות. כל אחד יש לו טוב אחר, אף אחד לא יכול להחליט כולם פה אחד מה זה טוב. הקדוש ברוך הוא בחר בנו בגלל שאהב את אברהם, יצחק ויעקב. אחר כך כתוב בתורה, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. כי את כל התועבות האלה עשו הגויים ועקוץ בם. אומר לך בורא עולם בתורה שכל העולם מאמין בה, חוץ מכמה מהישראלים. כל הנוצרים מאמינים שהתורה מאלוקים. כל המוסלמים מאמינים. מה הראיה? הנוצרים קוראים לתורה The Old Testament. רק הם טוענים שיש חלק ב'. אף פעם לא אמרו חלק א' לא מבורא עולם. אף נוצרי שמכיר שיש בורא לעולם, מעולם לא ניסה לטעון שהיהודים לא קיבלו תורה בהר סיני. רק אצלנו במדינה יש יהודים שיש להם את העוז ואת החוצפה לצעוק, התורה זה סתם ספר היסטוריה.
איך ייתכן שאדם בר דעת יחיה 70-80 שנה ואף פעם לא יקדיש שבוע מחייו כדי לכל הפחות להרגיע את המצפון שזה בלוף? הרי הם יבואו ויגידו לי, שמע, יש לך פצצה, החביאו לך פצצה בבית, ועכשיו אני צריך שבוע לעבוד, לעבור בחירות, לבדוק, לעלות לגג. אין לי ברירה, אני חייב, כי אני לא יכול לקחת כזה סיכון שזה שם. שבא בן אדם אומר, יש כאן פצצה, יש כאן חומר אטומי, יש חומר נפץ. אם התורה אמת, אתה מרוויח חיי נצח עם עונג שאין לו קץ, ואם לא, אתה מפסיד את הכל. לא שווה לך להשקיע שבוע ימים של חקירות וויכוחים, לשאול, לשלוח אימיילים, להתווכח, להרביץ לרב, לקבל תשובות, עד שבסוף תגיד, ברוך השם, הוכחתי שהרב הזה מדומיין, כולו צ'יזבטים, ברוך השם, שלום עלייך נפשי. אדוני, הספר הזה זה הספר הכי חשוב שאי פעם ניתן לאנושות. זה הספר היחיד שניתן על ידי זה שברא את העולם. כל שאר הספרים זה אנשים כתבו. זה ספר שבורא עולם נתן, תורה מלשון הוראה. ויש בספר הזה אלפים של הוכחות שמראות שאדם לעולם לא יכול היה לכתוב כזה ספר. אני אתן לכם דוגמה אחת. דוגמה אחת. כתוב שמה שליהודי אסור לאכול דגים שחיים בים שהם לא כשרים. אומרת התורה שבעל פה, כל מה שיש בו קסקסים מובטח שיש בו סנפירים, גרנטי. לעולם לא תמצא יצור שיש בו קסקסים ולא מצאת בגוף שלו סנפירים. למשל, אם תמצא נחש עם קסקסים שמגרדים אותו והקסקסים נופלים, והנחש יש לו זנב הרי, אין לו סנפירים, כל היהדות הלכה פייפן, נגמר הכל. אין יום כיפור, אין פסח, אין תפילין, אין שבת, אין כלום. למה? כי אם תימצא טעות אחת בתורה, טעות אחת, זה מעיד שהתורה לא ניתנה על ידי בורא עולם. טעות אחת אנושית, זה לא יכול להיות מבורא עולם. בורא עולם לא טועה. והנה עד היום מעולם לא נמצא שום יצור שיש בו קסקסים ולא היה בו סנפירים. מעולם. זה אנחנו מדברים 3,320 שנה. 3,320 שנה. ויש כאלה דוגמאות בלי סוף, אחת אחרי השנייה, בכל פרק, בכל עמוד בתורה. הייתכן שהאדם לפני 3,320 שנה יכול היה לכתוב כזה דבר? כדי לכתוב כזה דבר צריך קודם כל לראות את כל המים שבעולם בו זמנית. לראות את כל היצורים שזזים ולהבטיח אין כזה דבר בכל העולם. זה א'. דבר שני, צריך לחזות את כל 3,300 שנה שצריכים לבוא, שלא ימציאו כזה יצור, המדענים או בטבע. גם זה צריך לדעת. דבר שלישי, צריך לשלוט בכל הטבע כדי להבטיח שאף פעם לא יהיה כזה דבר. יש בן אדם שיכול היה לכתוב כזו הבטחה? הבורא שם בתורה מספיק ראיות כדי להראות לכל מי שרוצה לראות את האמת שאת הספר הזה אדם בשר ודם לא יכול היה לכתוב. זה אחד ההוכחות. מי שאומר אני מאמין בקדוש ברוך הוא, יש בעיה גדולה במה שהוא אומר. בתורה כתוב שחייבים לדעת ב100% שהוא קיים ומנהל את העולם והוא נתן לנו תורה. לא להאמין, לדעת. מה ההבדל בין אמונה לידיעה? כשאדם אומר אני מאמין ב80% בבורא עולם, בעצם הוא אמר יש לי 20% ספק, נכון? אם אדם אומר אני מאמין ב80% בספר, אז יש לו 20% ספק. עם 20% ספק קשה מאוד לקיים את חוקי הספר. כשאדם אומר בשפת המדע believing means not knowing, כשאדם אומר we believe, כשהמדענים אומרים we believe, כולם יודעים שהם לא בטוחים, אולי כן אולי לא. אבל בתורה לא כתוב ככה. בתורה כתוב וידעת, למען תדעו, דע את השם אלוקיך וידעת היום, למען דעת כל עמי הארץ. הכל בלשון ידיעה. כל הפעמים שבורא עולם פונה ליהודים בתורה הוא אתם חייבים לדעת שאני מנהל את העולם, נתתי לכם מספיק הוכחות כדי לדעת שאני הבוס,
שאני נתתי לכם תורה, שאני בראתי אתכם ושיש חיי נצח. ברגע שהאדם נפטר, הנשמה שלו הולכת לעולם אחר, ושם היא לעולם לא מתה. רק חשוב מאוד לדעת מי היה אותו בן אדם. צריך לעבוד, והעבודה היא לא קלה בעולם הזה. אדם לעמל יולד. כל החיים זה ניסיון, מהרגע שהאדם נולד עד הרגע שהוא נפטר, כל רגע ורגע בחיים שלו זה ניסיון. טבע האדם, כיוון שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד את האדם שהעולם הזה זה הכל זמני, עולם השקר, אלמה דשיקרא, הגמרא אומרת, אל תתאהב בעולם הזה יותר מדי, עוד לפני שתרגיש הוא נגמר. העולם הזה כהרף עין. מה זה הרף עין? ראיתם איך העין של האדם נסגרת? כל 8-9 שניות האדם ממצמץ, הוא לא מרגיש. נסגר ונפתח, לא מרגישים. למה? זה כל כך מהר שאפילו לא חושבים על זה. ככה העולם הזה, הגמרא אומרת, בנית, קנית, עבדת 30 שנה, פתאום נגמר, ואתה אומר, מה, אני כבר בן 70? הכל הלך, זוכר שהייתי תינוק. הכל עובר ברגע. אבל העולם, הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו שהעולם הזה זה בלוף. אל תתאהב בעולם הזה, זה לא העולם האמיתי, זה רק פרוזדור לעולם הנצח. לכן הוא נתן שכל דבר חומרי נמאס על האדם מהר. כמה שהאדם עושה אותו יותר, הוא יותר מואס בו. אדם קנה מרצדס חדשה, ביום הראשון הוא לא ישן, פרפרים בלב. כל רגע הוא יורד לחניון, מסתכל, מנקה, מרוק, היה קצת אבק. תבוא אחרי שנה, איזה אוטו, מאפן, נמאס כבר, מה, אני צריך משהו חדש. למה? מה, לפני שנה רקדת משמחה? תרגל. כל בני האדם בעולם שלא מחוברים לבורא שלהם, לעולם לא יכולים להגיע אל האושר, לעולם. אבל מה? יש כל מיני דברים בחיים שמתעתעים באדם, שנותנים לו דמיונות כאילו הוא שמח, כאילו. אבל באמת, אם תשימו לב, תראו שכל השמחה הזאת היא זמנית ומדומה. זה לא אושר אמיתי. למשל, אדם שהלך לבלות, אז הוא נהנה שעה, שעתיים, אחרי זה זה נגמר, יש רקנות. אדם שעשה עסקה יפה והרוויח הרבה כסף, תוך שבוע הוא יתרגל לכסף, הוא כבר לא מאושר יותר, הוא יתרגל, גמרנו. כמה זמן הוא רוקד שעשה $1,000,000? כמה זמן? אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא ידאג לנשמה שלי, לעצמי, אף אחד לא יעזור לי. עם כל הכבוד לילדים שלי, אני הוא היחיד שיכול באמת להציל את נשמתי. איך? על ידי שאני אקיים את חוקי היצרן. יש יצרן ואני היצירה. היצירה חייבת לשמוע בכל היצרן. היצירה זה לא בורא בפני עצמו. אנחנו לא אדונים לעצמנו להחליט מה כן מה לא. נכון שיש לנו בחירה? הקדוש ברוך הוא נתן לנו בחירה. לחיות אין בחירה. חיות חיות לפי אינסטינקטים. כל חיה היא רואה אש, היא בורחת. היא רואה מים, היא קופצת. היא רואה, הנמר רואה זברה, הוא מתקיף. אי אפשר לדבר איתו, תתאפק 10 דקות. חכה, עוד לא גמרנו לצלם. אין עם מי לדבר. אבל האדם שבא לרצוח, אפשר לדבר איתו ולשכנע אותו לא לרצוח. אדם שבא לאנוס, אפשר לדבר איתו ולשכנע אותו בכוח השכל שלא משתלם לו. בדרך כלל, רוב בני האדם מבינים רק בדרך הקשה. רק אחרי אסונות וטרגדיות ומכות מתחילים להתעורר. אבל האדם החכם לא מחכה שהבורא ייתן לו איזה נוקאוט כדי להעיר אותו. החוכמה היא להתעורר לפני שבאה המכה. גם אחרי שבאה המכה זה מדרגה להתעורר. יש הרבה אנשים אחרי שעברו איזה טרגדיה התחילו לחפש מה תכלית החיים. אבל האדם החכם, יש לך תורה, תבדוק בתורה, תראה. לפי הבנתו וידיעתו של בורא עולם, איך הוא מגדיר את המילה חיים? בדיוק הפוך ממה שאנחנו קוראים חיים. אם תשאל אדם ברחוב, איציק, מה זה חיים בעיניך? מה הוא יגיד? כדורגל, גרעינים, בריכה, מכונית יפה, אוכל טעים, לישון,
לנוח, קצת עבודה, ביזניס, להתרחב, לפתוח עוד חנות, להתחתן, להביא ילדים, לנסוע לחופשה כל שבועיים. זה חיים. כל אחד מגדיר חיים בערך אותו דבר, לא? והנה אנחנו רואים שלאורך כל התנ"ך, לא עוד בתורה, כל הזמן חוזר אותו מוטיב. אם תשמרו את מצוותיי, תחיו. מה זאת אומרת? הכלב לא שומר מצוות, הוא חי או לא? חי. גויים לא שומרים מצוות, גויים. חיים או לא חיים? יותר בריאים מהרבה מאיתנו. חילונים שלא שומרים מצוות, לא חיים? חיים. נוסעים במכונית, עושים כסף, נוסעים לחוץ לארץ, אוכלים טוב, יושנים, מה הולך פה? יושבים כל היום, רואים טלוויזיה. אז כולם חיים. אבל לפי התורה רק מי ששומר מצוות נקרא חי. אז מה הולך פה? יש כאן סתירה. שום סתירה. בורות. מעולם לא למדנו מה זה חיים. חיים שבורא עולם מדבר זה חיי נצח, לא חיים של הגוף 20, 30, 70 שנה. ברור הרי שאם כלב חי וגוי חי, ואפילו אלה שלא שומרים מצוות חיים, הם חיים גם בלי לשמור מצוות, ובתורה כתוב לך שאם תשמע בקולי תחיה, אז על איזה חיים מדובר? בורא עולם, מה, הוא שכח מה הולך פה? הוא לא רואה את המציאות? שיש אנשים שלא שומרים והם גם כן חיים? אלא בעיניו חיים זה דבר אחר לגמרי. לא מה שאתה חושב, בכלל משהו אחר. אני נותן לכם תורה לא בשביל שתעמוד על המדף מהרגע שנולדת עד הרגע שתמות עם אבק ואף אחד לא פתח ולא התבונן בה פעם אחת. בערך 15 שנים אני מוסר הרצאות בכל מיני מקומות, בעברית, באנגלית, וכבר ברוך השם הכרנו אלפי אנשים, אם לא עשרות אלפי אנשים עד היום. מצטבר, אתם יודעים, זה עוד 50, זה עוד 100, זה עוד 200, זה עוד 50, זה מצטבר. שלא לדבר על האינטרנט ועל הדיסקים, שזה כבר בצורה לא ישירה. וכבר שאלתי עשרות פעמים בקהל, מי קרא את התורה בעיון פעם אחת? ואני לא מגזים, עד היום עוד לא מצאתי יהודי אחד חילוני, מה שאנחנו קוראים חילוני, שאינו שומר מצוות, שקרא את התורה בעיון מתחילתה ועד סופה אפילו פעם אחת. לעומת זאת, מצאנו אנשים שנותנים אין סוף נאומים נגד התורה, וכשמתחילים לחקור אותם, מתברר שהם לא קראו את התורה, הם בכלל אין להם א' ב' של התורה. אבל נאומים נגד יש להם מכאן ועד הודעה חדשה. זה צריך עיון, איך ייתכן כזה דבר? הרי דמיינו לעצמכם שאני מגיע עכשיו לכנס מנתחי מוח בפלורידה, ואני נכנס לאולם ויש שם מאות מנתחי מוח הכי גדולים בעולם, ואני נכנס בסערה, attention please, ככה, וכולם מסתכלים, מי זה הרופא הזה? ואני מתחיל לתת להם כל מיני נאומים על המוח, עד שאחד קלט שכולי בלוף. אומר לי, excuse me sir, מאיפה אתה? מהמעברה. איזה אוניברסיטה היית? תראה את המאסטר שלך, תראה את הדוקטורט שלך. מה, אני צריך דוקטורט? אתם תגידו לי מה זה? זה הכל בלוף, כל הניתוחים האלה שלכם. בואו אני אלמד אתכם איך עושים. מה יעשו לי? יהפכו אותי לליצן החצר, 1000 שנה לא יפסיקו לצחוק עליי. רק כשזה מגיע לדעת, אין סוף של ביזיונות, התורה סופגת ממי? מיהודים, איך ייתכן? אני, בעוונותיי הרבים, מאז שהיה לי את העימות עם הכומר, אז יש לי כבר מאות גויים שלא עוזבים אותי. אין יום שאני לא מקבל בין 5 ל10 אימיילים או טקסט מסג'ז או טלפונים מגויים שרוצים להתגייר. שראו את העימות, ראו מה זה נצרות, והחליטו שהגיע הזמן באמת להידבק לאמת. אז אני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, אלה שאין להם תורה, לא, הם מוסרים להם, לא עוזבים אותך. טלפונים ואימיילים ותחנונים ומוכנים לעזוב את העבודה, בחלקם נשואים, עם ילדים, מוכנים להתגרש ברגע, לעזוב את האישה ואת הילדים, לעזוב את המקום שלהם, את החנות שלהם, לעזוב הכל, להגיע כאן לניו יורק, להתגייר, להישאר כאן, ללמוד תורה בלי פרוטה בכיס. ואנחנו שיש לנו אמת נצחית, רובנו מתעלמים ממנה, איך ייתכן? ואני אומר מסקנה של, אומרים אין חכם כבעל ניסיון. אחרי שכבר התבוננתי וראיתי בתופעה הזאת, אלפי אנשים שלא מקיימים את התורה, יש לזה רק סיבה אחת. איך אומרים? בורות. חוסר ידע ביהדות. יכול להיות שהוא גאון במחשבים, יכול להיות שהוא גאון בהיסטוריה, יכול להיות שהוא גאון בכל מיני דברים.
בתורה אין לו ידע מינימלי ולכן הוא לא מקיים. כל אדם שחינכנו אותו ולימדנו אותו את היסודות של היהדות, לא נשאר אותו אדם. גם אלה שיש להם יצר הרע גדול נגד, בעל כורחם החליטו להשתנות, כי הם ידעו שהמחיר הוא כבד מדי, לא כדאי, לא משתלם להפסיד כזו הזדמנות. אומרת התורה, ולמדתם אותם. תורה לא ניתנה בשביל היופי, יש לה תכלית. קודם כל יהודי ויהודייה חייבים ללמוד תורה, לדעת על מה מדובר, מה הם ההוראות של היצרן. למה אנשים כל כך מדברים נגד? כי זה מחייב, והמצפון מתחיל להפריע. כשאדם יודע אני חי בשקר, הוא סובל מבפנים. אז כדי למנוע ממנו את הסבל, הוא משכנע אותו בתת מודע, כל שקר לא יכול להיות, זה לא ייתכן. והוא כל הזמן עסוק בלרמות את עצמו. למה הדבר דומה? אדם נדלקה לו מנורה באוטו, צ'ק אנג'ן, תבדוק מנוע במהירות, המנורה מהבבת, צפצופים, זה מלחיץ אותו. יכול להיות שזה $10,000 נזק, מנוע הלך, זה נזק רציני. הוא רץ מהר למכונאי, שמע אני בבעיה. המכונאי אומר לו, יש לי 2 דרכים לטפל בבעיה, הדרך הארוכה והיקרה, הדרך הקצרה והזולה. איזה מהם אתה מעדיף? מה הוא אומר? בטח הקצרה והזולה. אומר, תבוא עוד 10 דקות, יהיה בסדר. הוא חוזר אחרי 10 דקות, תביא $5, לך, סע לשלום. שעתיים אחר כך המנוע עולה באש. מה עשה המכונאי הגאון? ניתק את החוט של המנורה, אין בעיה. זה אנחנו. אתם צוחקים עליו, אבל אנחנו בדיוק ככה. כולנו בלי יוצא מן הכלל. מי יותר מי פחות, כמובן. אדם כל הזמן עסוק בלרמות עצמו. התורה כבר דיברה על אנשים כמונו. כי שמנו כזב מחסנו. מתחבאים מאחרי השקר. האדם שלא יודע מה זה תורה, 70 שנה חי בטעות כל החיים שלו. מגיע לעולם הבא. מה זה עולם הבא? שנה משפט בשמיים, מהרגע שהנשמה יוצאת. למה אומרים שנה קדיש על הנפטרים? כל דבר יש לו סיבה, זה לא סתם המצאות, מנהגים שמצצו מהאצבע. זה לא הולך ככה, כל דבר יש לו סיבה, צריכים לחקור בשורש הדבר. אלא מה? הנשמה יוצאת ומעבירים איתך את כל החיים שלך 70 שנה, כל פרט, כל מילה, כל ציוץ, כל הירור, כל גירות בראש. את הכל יביא השם במשפט. ואומרת לך התורה, תדע לך, הכאב הכי נורא של הנשמה מהרגע שהיא נשלפת מהגוף, גם בגוף, אבל קל וחומר אחר כך שהיא מגיעה לעולם האמת, זה הבושה. הבושה הורגת את האדם, שמראים לו 70 שנה נתתי לך חמצן, האכלתי אותך, סידרתי לך, חיתנתי אותך, הבאתי לך ילדים, הצלתי אותך ממחלות, מתאונות, מבעיות. ומה עשית בדבר שנתתי לך? לקחת בלי להגיד תודה והשתמשת בזה נגדי 70 שנה בלי הפסקה. נתתי לך פה, כל היום מבזה אותי. עוד פעם שבת, עוד פעם הדתיים, עוד פעם כשר, עוד פעם פנאטים, נמאס, לא יכול לסבול את זה. 70 שנה אני מאכיל אותך, נותן לך כוח לדבר, אתה מדבר נגדי בלי הפסקה. נתתי לך אצבעות, כל היום מתקתק באינטרנט דברים נגד התורה. ושלא לדבר על דברים אחרים שהוא עושה, כן? בקיצור, אדם פתאום מקבל שוק חיים. שבעים שנה, מה לא ראית שכתוב בתורה עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים? לא האמנת שהתורה היא אמת? 5% סיכוי היה? בטח שהיה. 5% כולם מודים. על אחוז רעל בכוח לא שתית. 5% סיכוי שמה שכתוב בתורה אמת, והעזת לעשות, איך יתכן? פתאום האדם, איך אומרים? ייפול לו הסימון, רק הבעיה זה מאוחר מדי, ששם כבר אי אפשר לתקן. כל עוד האדם חי בגוף, הנשמה היא בתוך גוף, יש ניסיון, יש שכר ועונש, יש בחירה חופשית, אפשר לתקן. נשלפה הנשמה מהגוף, חצי שנייה אחר כך כבר האדם מבין מה קרה.
הוא כבר רואה מה קורה ליד הגופה שלו, באים, צועקים, בוכים, כבר מתחילים בלוויה, קדיש, הילדים צורכים, ליד הקר, הוא כבר מבין, הוא רואה הנשמה שלו מתחילה להתרומם, הוא כבר מבין, אוי, איפה נפלתי, כבר אי אפשר לתקן. רק בתוך הגוף אפשר לתקן. האדם שלא לומד, הוא לא מרגיש שום בעיה, המנורה מנותקת. אומרים לו, תראה, 70 שנה נתתי לך חמצן, אוכל, לחם, כל מה שהלך, לא נגעת בתכלית שלך אפילו חצי דקה. כל החיים שלך, חצי דקה לא נגעת בתכלית שלך. רק צברת חובות ועכשיו צריכים לשלם עליהם. איזה עוגמת נפש יהיה לבן אדם שהוא יתעורר ועכשיו זה כבר מאוחר. נשאלת השאלה, למה אנחנו, רובנו כאן צעירים, למה אנחנו, שיש לנו רובנו לפחות עוד 20, 30 או 40 שנה אולי, לא בטוח, אולי, רוב הסיכויים שכן, למה אנחנו לא עושים איתם כלום? זו השאלה. האומר, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו. מי שאומר, בסדר, ראיתי את האמת, יודע התורה היא אמת, יודע השם אמת, יודע יש חיים אחר המוות, יודע ששבת זה אותי ביני וביניכם, זה דבר חשוב מאוד. אין לי עכשיו זמן, אני באמצע הקריירה, אני באמצע עכשיו, עוד לא עשיתי כסף, עוד לא התחתנתי, שיהיה לי ילדים, זה עוד לא דחוף כל כך, כל אחד והתירוצים שלו, שכולנו יודעים שזה סתם סיפורי סבתא בשני גרוש, כל הסיפורים והתירוצים, זה הכל עניין של תאוות, פשוט לא רוצה לשעבד את התאוות שלו, רוצה להמשיך לחיות בכל ההנאות המדומות שלו. אז האדם הזה שכבר יום אחד כן רוצה, אין מספיקים בידו. מה פירוש? לא מונים ממנו, אבל לא עוזרים לו. ובלי סייעתא דשמיא אי אפשר אפילו לדפוק מסמר בקיר, למרות שזה נראה פעולה פשוטה מאוד. כשהבורא רוצה, תצליח. שלא אתה תדפוק עם הפטיש, תשבור את האצבע. כל דבר צריך עזרה, רק אנשים מתרגלים, הולך ברחוב. אני צריך שהבורא יעזור לי ללכת? אם היית יודע כמה מיליארדים של ניסים הבורא עושה כל שנייה בגוף שלך כדי שתוכל ללכת, לא היית מעיז לצייץ. למה? 1 מהמיליארד לא מתקיים, אתה נהיה משותק ברגע. מספיק שנים אחד במוח לא יקבל דם, מתוך טריליונים שיש בתוך המוח. אמרתי לכם, כל חברות הטלפונים בעולם זה לא 1% ממוח. אז תחשבו רגע שאיזה ווייר אחד של איזה חברת טלפונים בעולם לא מחובר, התנתק. כל מערכת הלוויינים והטלפונים והתקשורת והטלוויזיות בעולם היו קורסים מווייר אחד, ככה זה המוח. ווייר אחד לא עובד, זה לא השאר ממשיכים לעבוד, זה אחד תלוי בשני. להעריך את האמת זה קל, כולנו יודעים מה האמת. לחיות על פי האמת זה כבר ניסיון. אני, קדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין, זה לא צחוק. התורה זה אנטיביוטיקה נגד הזיהום הרוחני שיש בכל אחד מאיתנו. בלי תורה אדם לעולם לא יכול לנקות את הנשמה שלו. להשתמש בחוכמה ובבינה, לשעבד את היצרים שלך, להיות אדון על היצר שלך, איך כתוב, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, ולהיות צדיק, לבחור באמת, זה נקרא דעת. אומרים לך חז"ל, אם השגת מדרגה של דעת, שאתה לא משועבד לחומר, אלא אתה אדון על היצר שלך, ואתה שולט בכל התאוות שלך, אתה הבוס, לא חסר לך כלום בעולם, אתה מלך. אבל אם אין לך דעת, אין לך כלום. מה זאת אומרת אין לי כלום? יש לי בניינים, חצי מנהטן שלי, יש לי 5,000 פועלים, יש לי אישה, יש לי 4 ילדים, יש לי מכוניות, יש לי ויש לי ויש לי. מה זאת אומרת? אני כל יום בטלוויזיה, אין לך כלום. זה הכל אשליה זמנית. בסוף תראה שאין לך כלום. כתוב, פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. כל מה שאתה צריך לעשות זה להגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי להתקרב אליך. זהו. אבל בכל הלב.
תעזור לי לחיות חיי אמת, לא לחיות בשקר. חבל, אני טוחן עיניים, אני חי חיי שקר. אין בחיים האלה טעם, זה סתם אשליה של רגע. תעזור לי להגשים את התכלית שעבורה נבראתי. בראת אותי, שמת אותי, יש לי תפקיד בעולם. חבל שאני אהיה פה 70 שנה ואני לא אגע בתכלית שלי. חבל. תעזור לי לקיים את התכלית. כל יום תדבר דקה, 2 לפני שאתה הולך לישון, תגיד שמע ישראל, תראה תוך חודש איך כל החיים שלך מתחילים להשתנות. למה? צריך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. צריך גם להתחנן כדי לראות את האמת. היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. זאת אומרת, התכלית של האדם, קיבלת חוקים, קיבלת מצוות, אתה חייב למסור את נפשך ב100%, לא ב70-80%, זה לא מספיק. לשמור את כל המצוות, לא רק מה שנוח לך. רוב האנשים שמתחילים להתחזק ומה שנקרא היום חוזרים בתשובה, לאיזה מצוות הם מיד נמשכים? מה שקל. מי שמיליונר, אז הוא זורק כמה מאות דולרים, כמה אלפי דולרים, צדקה. יש כל מיני מצוות שמוצאות חן בעיניו, הוא מיד מתחיל. כל דבר שקצת קשה הוא דוחה לאחר כך. מה אומרת התורה? הכל, בלי יוצא מן הכלל, ולא רק שהכל, במסירות נפש עד קצה היכולת. לא חפיף. חפיף זה לא מספיק. ואז ממשיכה התורה לשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו, לשמוע בקולו.